הכביש מהיר, הרכב דוהר, חייב להיות בתנועה והוא לא עוצר. איזה שפע של יופי, הנוף משקר, הוא קופץ רק לאגוטריפ והוא תכף חוזר. אז למה את בוכה? למה את בוכה? למה את בוכה? אנשים הולכים אחריו והוא ממשיך לנדוד, כל אחד חוטף נטע וכולם רוצים מאוד לגעת לרגע, להאחז לעולם, והוא איש גדול, יש מספיק לכולם. אז למה את בוכה? למה את בוכה? למה את בוכה? יש גם איזו אישה, אבל הם לא ביחד, אהבה בלתי אפשרית וזה נוח לו ככה. גבר של אישה אחת, הלילה זו את. אז למה את בוכה? למה